אמא, שמת לב שכבר יומיים יש ניידת של הוט מול הבית? עלו אליהן. תמונת מצב. הם בטריפל. אבא בטלוויזיה, האמא בטלפון. הילד באינטרנט. מתי הילד יוצא? יש לו מחר שעת אפס. יופי. נכנסים, משתילים ספק אינטרנט ויוצאים. עד שהם ירגישו כמה הם חוסכים, אנחנו כבר נהיה רחוקים מפה. חיסכון גדול בהוט. מצטרפים לטריפל ל-24 חודשים למסלול שבמבצע ומקבלים גם את ספק האינטרנט לשנה על חשבוננו. להצטרפות כוכבית 6900.